בוקר טוב לכולם, ותודה שהזמנתם אותי לספר לכם על הפרויקט המרתק, המעניין שאיריס ואלי מנהלים כבר כמה שנים. וקודם לצאת מזה זה עוד יותר פשוט מקסים לראות את כולכם פה, תלמידים שעבר, קולגים, אנשים שהלכתי דרך עמוקה איתם, ולראות את מה שאתם עושים פה והתוצאות באמת מרשים ומרגש. הפרויקט שאנחנו עושים מתייחס אנחנו מראיינים אנשי המכון, יש עד פה? או זה בסדר? אנחנו מראיינים אנשי מכון בשנות ה-50 שהם בעצם עשו את ההיסטוריה של המכון. בכל, אני לא מגלה לכם שום דבר שאני אומרת שאתם עומדים על העבר, על הדברים שהשקענו, שאלו שבאו לפנינו השקיעו ופתחו את השורשים עמוקים למה שאנחנו עושים היום. הרעיון של הפרויקט התחיל שכתבתי את הספר על להקת מכון בת שבע, סיפור אישי, שבזמנו אני ראיינתי את האנשים שהלכו איתי בדרך, רקדנים, קוריאוגרפים, מנהלים, והשיחות היו מרתקות, מעניינות ומרגשות מאוד. הצורך של בן אדם לספר את הסיפור, לשמוע את הסיפור בגוף ראשון מהבן אדם שמספר, ובאותה תקופה הבטחתי לעצמי שאני אגמור את הכתיבה ותהיה לאור של הספר גם בעברית וגם באנגלית, שאני אתפנה להמשיך פרויקט חדש. ולשמחתי מצאתי איריס לנה שאנחנו ביחד עובדים על הפרויקט כבר 4 שנים. יש קרוב ל-40 רעיונות שמחכות לכם בספריית המכון בבית אריאלה, לבוא לשמוע, ללמוד מהעבר, מהמורים והעבר שלכם. ואנחנו ממשיכים את הפרויקט השנה גם עם טלי אשל שהצטרפה עלינו. ואני רוצה לענות לכם 2 קטעים קצרים מתוך הרעיונות שעשינו, אחד עם מירה פז, רקדנית, וגיא גת, שהייתה גם בין המייסדות של להקת בת שבע, ואחרי זה איריס לנה תמשיך לדבר. במטרופוליטן מוכר, כי דרליסיה אמר פה, כמו שאמרתי, והילדים שלנו, אנטון דורי, גידל אותנו בפדקצו. יהודי דרליסיה אמר פה, עבדתי, עשתה לי קואוצ'ינג לסילפילות. זה ממש המקור של הדברים, ממש בלינק, קשר, חוליה לדיאלוג, זה המשך, זה פשוט מאמן לחשוב על זה, אבל הייתה תוכנית קצרה, 1,000 תברך, לרקוד שלי, ג'ילי סגן, אז אני הייתי 9 חודשים, רקדתי ב3 ארגונים את התפקידים הראשיים, זה היה כאילו נראה בעצם, מאוד נהניתי, מי לא רוצה? כל אחד רוצה עוד ועוד, המבחן שלי להיכנס ללהקה של הסבלות היה באמת מיוחד ממנו. היא אמרה לי להגיד מ-1 עד 10 וש-10 תהיה צעקה. זה המבחן. אני צעקתי שבכל דיון אפשר את הצעקה שלי והתקבלתי. זה כבר לעשות לא שום דבר, רק מ-1 עד 10. אנחנו היינו עושים לבד את התאולה, לבד את הבמה, היינו באים הכל. אני זוכרת שפעם אחת נכנסתי לבמה והייתי צריכה להיכנס
לחזור ולהישען על כיסא, והאור היה צריך להיות עליי, והאור לא הגיע. האור לא הגיע, וזה בדיוק עד המורה, אני כמובן שיש כמה ימים ובאתי ככה. כשניסימה לא נשאל אותי, כמה משלים של הופיע? שעל לא היה גרוש, לא היה כסף, אז בא לה גם בת שבע, מציעים משכורת. אבל כשעזרתי לי לא דיברה לי שנתיים. שנתיים קשה לעזור. אני נורא חיכיתי למשהו אחר, כי זה מה שקורה כשאתה רוקד. למשל, אני בנקוד של גלן, יש צ'רגסה, יש קטע שאני פותחת את הידיים ואני מסתכלת עליו, ואני באותו הרגע, אני כל כך אוהבת אותו. וככה לא כל כך אהבתי אותו. אבל באותו הרגע כל כך אהבתי אותו. וזה מה שנפלא. ובין המדענים, בין האנשים שישבו דיברנו מכל הארץ השמותים, אנס. משה רומנו. שאפשר להמשיך להסתכל. יש 4 לינקים, זה חלק מטריילר שאנחנו עשינו והעלינו אותו ב4 חלקים על היוטיוב. אז אם אתם מקליקים פשוט שיחות על המחול בישראל, שזה שם הפרויקט, יעלו לכם 4 הלינקים האלה שיש בהם תמצית של, אני חושבת, 12 מתוך 40 הרעיונות. באמת ממדיקים כאלה שנועדו להיות בעצם שיכירו את הפרויקט. הפרויקט עצמו נמצא בספריית המחול בבית אריאלה, וכמו שרינה אמרה מקודם, אני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים זה שאנחנו עוסקות באיסוף של חומרים. חומרים שגליה גת ונירה פז ועוד אחרים פחות מוכרים גם, לא יספרו אותם, ועכשיו אנחנו בדקות האחרונות של הסיפורים האלה, החומר הזה לא יהיה, אבל הדבר החשוב ביותר הוא שמישהו ייתן להם הקשר ומשמעות. כלומר, סליחה, המחקר שצריך לעשות בעקבות הפרויקט הזה הוא חלק חשוב מאוד. הדבר היחיד שאנחנו עושות כדי להנגיש את זה, זה אנחנו עושות תמלילים. כלומר, אני חושבת שתוך שנה בערך, כיוון שקיבלנו קצת כסף מכמה קרנות, אז תוך שנה יהיו תמלילים של רוב הרעיונות המלאים. כל רעיון זה כמה שעות. ומתוך התמלילים אנחנו גזרנו מילות חיפוש שנכנסות לתוך אינדקס. כלומר, אפשר לחפש גם לפי נושאים, אפשר יהיה בקרוב לחפש לפי נושאים, וזה יעלה בבית אריאלה. לפני כמה ימים ראיתי את יונת רוטמן, נדמה לי שהיא פה מסתכלת על הרעיון שעשינו על הארכיפוב, ולא של הארכיפוב כמובן. זה נורא שימח אותי שמישהו סוף סוף לוקח את השעות הארוכות האלה של האינפורמציה הכל כך מלבבת וחכמה ועמוקה, ותכף אני ארחיב על זה בהמשך. בכל אופן, הפרויקט הזה הוא חלק הוא בעצם תיעוד בעל פה. ותיעוד בעל פה, מה שנקרא באנגלית oral history, יש לזה מסורת ויש אתיקה ויש פרוצדורות. נכנסנו ככה לתוך עולם, מתוך עניין במחול, ורינה ואני יש לנו 2 עמדות שונות, כיוון שרינה מתוך העולם הזה ואני באיזה חצי צד מבחוץ לו. אבל אנחנו נכנסנו לזה בכל אופן מתוך עניין במחול, אבל נכנסנו לתוך עולם שלם של תיעוד, שנגזרות ממנו בעיות סלש שאלות שאני רוצה להציף חלק מהן. כי אנחנו מעוניינים בהיסטוריה של המחול, אנחנו רוצים לדעת מה קרה. זה בעצם מה שמעניין אותנו. מה היה שם? ותיעוד בעל פה הוא צורה מאוד מסוימת של להתבונן במה שקרה. אנחנו מסתכלים מנקודת מבט סובייקטיבית, אנחנו נותנים במה לאנשים לדבר על החיים שלהם, על אירועים בחיים שלהם, ואני חושבת שהאמת, אם יש דבר כזה, מנקודת מבט היסטורית אנחנו מחפשים אמת, כמובן שמנקודת מבט סוציולוגית ופסיכולוגית, מה שמעניין, יש אמת של כל אחד, אבל אם אנחנו מנסים ללכת בין שני
הצדדים האלה, בתוך הדיכוטומיה הזאת, אז יש כאן איזה נוצר פסיפס של קולות, נוצר מקבץ של קולות על אירוע מסוים. והמקבץ הזה, הקולקציה הזאת של הקולות, נותנת לנו תמונה עם הרבה מאוד רבדים, הרבה פעמים מסוכסכת דרך אגב. אנשים מספרים, הרי תכף נשאל מישהו מה היה כאן, אנחנו נשמע כל מיני דברים על מה היה כאן, ובוודאי על אירועות היסטוריים כאלה שחלקם, לא חלקם, רוב האנשים שמדברים, הם מדברים מנקודות מבט מאוד אמוציונליות, מעורבות, רק מסירים מעט את האבק של הזמן, ויש שם הצפה גם של אינפורמציה וגם של קרבה לדבר, שהיא מאוד מעניינת, משום שהאמוציה הזאת היא פועלת כנגד השכחה, אבל גם מה שאנחנו רואים זה שיש כאן, יש בעיה של זיכרון. כי מה זה הזיכרון? על מה אתה מדבר? אתה מדבר על האירוע שאותו אתה זוכר, או שאתה מדבר על הסיפור של האירוע שאותו כבר סיפרת, מן הסתם פעם או פעמיים או עשרות. ואז אנחנו זוכרים את המילים שבאמצעותם דרכן סיפרנו את האירוע, והרבה פעמים אחת המטרות שאנחנו מנסות להתמודד איתן זה לשאול את השאלות הנכונות, במובן של לפצח את האופן הלפעמים מדוקלם, הייתי אומרת, או לפעמים מנוסח כבר, שאנשים מנסים להציג, ולפעמים גם אי אפשר וצריך לעשות לזה מקום. טוב, זה ממש לא בסדר שהכנתי. המודל שאנחנו בחרנו בו הוא מודל של מרואיין אחד ושתי מראיינות, ואותנו לא מצלמים במתכוון. אני חושבת שיש בתוך סיטואציית הרעיון מעלה שאלות של אתיקה, שלבורדיה יש מאמר נפלא על זה, האלימות הסימבולית של סצנת הרעיון, שבו המראיינים בעצם באים ולוקחים את הסיפור של המרואיין. ויש שם אקט חזק מאוד וחריף מאוד של חשיפה, של ייחוס, של חודרנות. אנשים מגיבים אליו. אנשים מגיבים לפעמים בזמן הרעיון ולפעמים בסוף הרעיון, לפעמים למחרת ואחרי שבוע, בדאגה מאוד גדולה של מה יקרה עם החומר הזה, כי זה חומר כל כך פרטי. האופן שבו אנחנו מוציאות את עצמנו מן התמונה הוא גם אמירה, הוא גם טקסט בעצם, להגיד איזה סוג של ניסיון להגיד שהמרכז זה המרואיין והסיפור שלו, ואנחנו לא סותרים את הסיפור שלו, אנחנו לא מאמתים אותו, זה הסיפור שלו, זה המרחב שלו. ואת כל הדברים האלה שאני אומרת עכשיו, את כולם אני אומרת עכשיו, אבל את כולם גם לא עשיתי. כלומר, זאת אומרת, את כל החוקים האלה של איך מראיינים, אני חושבת שעל כולם, לפחות אני עברתי. יש חוקים לאיגוד הישראלי לתיעוד בעל פה, יש חוקים, ככה העתקתי לכם אותם, שצריך לא להתבלט ולא להתנסה על המרואיין, לשים לב לבגדים שלא יבלטו, לא לשדר עושר ויתרונות, להביע התעניינות והסתקרנות ולא לכתוב תוך כדי, לא לעקוב אחרי פעילות מכשירים, לא להשמיע קולות, להנהן, שפת גוף תומכת, סבלנות, הקשבה, גילוי אמפתיה. יש רשימה שלמה בתוך סיטואציה חיה שאתה נפגש עם בן אדם והסיפור שלו, עם שתי נקודות המבט של רינה ושלי, כל הקווים נחצים, אבל טוב שיש חוקים. אנחנו מנסים. לגבי השפה הקולנועית, כמו שראיתם, התחלנו את הרעיונות בספרייה למחול בית אריאלה, שהיא בעצם הבית של הרעיונות האלה, אז צילמנו בספרייה. אחר כך עברנו, מתוך הבנה שההקשר האישי הוא הרבה יותר חשוב, אז עברנו לבתים של אנשים. השפה הקולנועית היא שתמיד המרואיין מצולם, הוא תמיד בפריים, יש מעט מאוד תזוזות של המצלמה, היא סטטית, יש רק זום אין וזום אאוט. גם כדי לא למשוך תשומת לב, משום שהמודעות של הצילום היא דבר שכנראה סותר את האותנטיות ואת הרגש שאתה רוצה שיהיה שם. ואנשים, אני לא חושבת שאפשר באמת להימנע מזה, המודעות למצלמה היא חזקה ביותר, אבל אנחנו מנסים, לא צלם שרץ עם סאונדמן ורץ מסביב ואומר לו, רגע תעצור, לא צילמתי טוב,
כמו בחתונה שמבקשים לחזור על הטקס כי זה לא יצטלם, אז אנחנו לא עושות את זה. אבל אני מדברת עכשיו על דברים מאוד סובטיליים, שכשמסתכלים על זה, ובאמת הרעיון של גלי גת הוא כל כך שוצף קוצף מלא חן ומצחיק תמיד, יש נפחים ורובדים של הפרויקט הזה שמעניינים, ואני חושבת שצריך לקחת אותם בחשבון כשחוקרים מתוכו. בכל אופן אני אחזור לעיקר ולא רק לרפלקסיה על הפרוצדורות. אני חושבת שהעיקר הוא לשאול שאלות נכונות שמחלצות תובנות. כי אנחנו רוצים לדעת משהו על איך אומנות המחול נעשית, ואנחנו רוצים לדעת איך אנשים יוצרים ריקודים, מה הטקטיקה, מה תהליך בחירת החומרים, מה הלוגיקה של התהליך הזה, מהי החוויה הריקודית, כל הדברים האלה שהם כמעט בלתי נתפסים במילים, ומה זה הידע של הגוף על המחול, מה קורה במפגש בין גוף ונפש של בן אדם אחד לקהל שלו, לגוף ונפש של בן אדם אחר, פוליטיקה של להקות, יש עוד נושאים שעולים, ואנחנו, הניסיון לדבר עליהם הוא ניסיון מאוד מסובך ומגומגם. ואני חושבת שכל התחום שלנו הוא תחום אני חושבת שהפרויקט, סליחה, הפרויקט הזה הוא חלק מתהליך מאוד רחב שבו אנחנו מנסים לדבר את המחול, להגיד אותו, לכתוב אותו. זהו, ואני שמחה שאנחנו חלק מתוך ההתרחבות הזאת של עולם המחול. אז אנחנו נראה עוד קטע אחד של ירדנה כהן, שהייתה המרואיינת הראשונה שלנו, אחת המרואיינות הראשונות שלנו. בבית שלה, בבית שהיא גרה בו בבית הורים, שהיא גרה בו בחיפה, מגדל אלישע בחיפה, לפני שהיא קיבלה פרס ישראל. יום אחד כשלקחתי ככה, כמו בחלום, אני רואה את התנ"ך, גדלתי עם התנ"ך בגיל 2, כסיפורי עם, לא כדעת, הבית לא היה גדלתי בכלל, ולרוביה זה רוביה. פתאום אני רואה חמה בשילה, סיפרו לי את הסיפורים האלה, שלומדים של השירים, והתפתח, כל הדמויות של התנ"ך שאני רקדתי. ואיכשהו משהו, אני לא יודעת מה היה, זה הערה פתאומית, את צריכה ללכוד את הנשים בתנ"ך, כי יש להם אותם הבעיות שיש גם היום. וזה נכון, זה רק בצלו של אחרת. אני המצאתי אותם ממוסדות, זה אחד הביקורים. כשבאה גורית, דליה, באה אליי ועדה, את הריקוד הזה שאנחנו מאחר ואת זה ואת זה, אני לוקחת לדליה. אמרתי גורית, אני לא מייצר ריקודי עם. ריקודי עם באים עם השנים, עם העם. אני לא עושה את זה. אלה יוצאות שאני נותנת לקיבוץ. לא רואים כלום. היא לקחה את הריקוד שלי, שיר להלל. נתון לבן, ובזה פתחו את כנס דליה הראשון. הרבה ילדים שהיו מבוגרים מאוד סיפורים שכשהם יחרו רגע, הם לא העיזו להיכנס, הם הציצו ברחוב המדור. זה קהל שחונך לתרבות על ידי ריקוד. איך קיבלנו את הגוף, את הטכניקה? הגיע. על האדמה, הקשר לאדמה, הקשר לגובה, הקשר לטבע. הטבע הזה רקדן גדול מאוד.